לכולם. אני אתחיל במשהו קצת פחות אופטימי. זה יום קשה מאוד עבורנו. אני זוכר אתמול כששמעתי על החבר'ה מהנדסה קרבית, אז אני גם מהנדסה קרבית, כמו שאמרו, ואני זוכר את הנסיעות האלה בתוך הרקם, כשאנחנו מסתכלים על המוקשי M15 שמסודרים בתקליטייה, ואנחנו מבינים כמה זה מסוכן. היינו צוחקים על זה היום אני מבין שאנחנו צחקנו בעצם מסוג של חשש ופחד. וביום הקשה הזה אני שולח מפה את תנחומיי א' לגדוד 601 שהוא גדוד מצוין, ולמשפחות. ארץ ישראל נקנית בייסורים קשים מאוד. באתי לדבר בעצם על בהקשר של גיוס חרדים. אז כמו שנאמר, אגב עוד דבר שלא נאמר, אז אני כמו כל החברים שלי בחרבות ברזל בשביעי לאוקטובר קפצתי, הייתי חצי שנה במילואים. מישהו היה אומר לי בתחילת אוקטובר שאני הולך לחצי שנה לצבא, הייתי שולח אותו לאשפוז. ועד אז מה שעשינו זה בעצם בארגון האחים לנשק, מה שאני עושה, אני בעצם מרכז את הנושא של השיח מול החרדים. אנחנו נמצאים פה מול שערי הבקו"ם, ובאנו לפה יום, שמש, גשם, באנו לפה כדי לדבר עם החרדים. זה מה שעשינו, ואני מסתכל פה, וחלקכם פה היו יחד איתנו, ויש להם מניות בכורה בפעילות הזאת. אני רוצה להגיד לכם באופן כללי, הנושא של שוויון בנטל, מי שיביא את השינוי זה האימהות בחזית, ואני מריע לכם. אתם יכולים לשמוע קצת דברים לא פשוטים, אבל הם צריכים להיאמר. קודם כל נתחיל מזה שהחרדים כאינדיבידואלים הם אחלה, הם אנשים טובים. כשדיברנו איתם פתאום קלטנו שהם בעצם כולם מקבלים, הם באים עם אותם מסרים, ולא משנה מאיזה זרם הם, כי זה מה שמלמדים אותם, הם לא אשמים בזה. ומה שמלמדים אותם, בעצם כשדיברתי איתם אני הבנתי שאני בעצם מדבר לא איתם אלא עם ההנהגה שלהם. והמסרים ששמענו מהם, זה מה שהחרדים חושבים עלינו, ההנהגה החרדית. זה לא נעים לשמוע את זה, אבל בכל זאת תשמעו את זה. הם אמרו לי, תקשיב, עכשיו אני אגיד עוד מילה אחת, אני לא מדבר על איזה שיחה כזו או אחרת. אנחנו נפגשנו פה, בתקופה שהיינו פה, היינו פה 7 חודשים עם אלפי חרדים, ניהלנו שיח, אלפי חרדים. ואני אזכך לכם את זה לכמה משפטים, בעצם מה היו המסרים שעברו. דבר ראשון, הם אמרו לנו, אני אצטט איזה חסיד גור, שהוא אמר את זה בצורה מאוד מדויקת, הוא אמר, תקשיב טוב, התפקיד שלכם זה לפרנס אותנו ולשמור עלינו. התפקיד שלנו זה ללמוד תורה. ככה הם רואים את זה. בהחלט בושה. דבר נוסף שהם אמרו לנו, ושוב אני לא מדבר על זה, לא היו ריבים, השיחות היו מאוד ענייניות. הם אמרו, תקשיבו, אנחנו היהודים האמיתיים. במקרה הטוב הם אמרו לנו שאנחנו יהודים בדרג יותר נמוך. בדרך כלל הם אמרו לנו, תשמע, אתם בכלל לא יהודים, אתם חללים שבת וזה, אתם לא, בינינו אתם לא יהודים. אנחנו מהקסטה הנמוכה. והדבר השלישי והאחרון שצריך באמת להטריד אותנו, זה שבסוף בתפיסה החרדית, מה שהם רוצים זה שהמרחב הציבורי ינוהל על פי דין תורה. זה מה שהם רוצים. אני יכול להגיד לכם, אני אצטט את אחד האנשים, בחור מקסים, כן? כשאתה שומע אותו, אתה נבהל. הוא בא ואמר לנו, תקשיבו, אמרתי לו, תשמע, אנחנו לא מתאים לנו הסיפור הזה. אז הוא אמר, אתה לא מבין. אתם כמו ילדים קטנים ששולחים את היד שלכם אל האש. אני המבוגר האחראי ואני אמנע ממך להושיט את היד על האש, גם אני אעשה את זה בכפייה. זאת התפיסה שלה. אחרי שיח באמת עם המון חרדים, אני הגעתי לכלל מסקנה שבאמצעות שיח לא נגייס אפילו לא חרדי אחד. זה משפט קשה, אבל זאת האמת. החוק החדש הזה, עם כל המכסות, הם ימסמסו את זה. יש להם 500 שנים ניסיון בלדפוק את הפריץ, וזה מה שאנחנו, הפריץ התורן. ולכן חייבים לגייס אותם. חייבים לגייס אותם לא כדי לפגוע בחרדיות שלהם, אין לי שום דבר עם החרדיות שלהם.
אלא כדי להפוך אותם לחרדים ציוניים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, הם היו פעם כאלו. בשנות ה-70, אני גדלתי בבני ברק בשנות ה-70. בני ברק הייתה עיר ציונית, ומי שהפך אותם ללא ציונים זה לא החרדים, זה אנחנו. אנחנו עשינו את זה, אנחנו אפשרנו את זה, אנחנו אפשרנו להנהגה שלהם לעשות את זה, וכמו שאפשרנו אז, עכשיו אנחנו צריכים לעשות את ההפך. והסיבה שאנחנו צריכים שהם יתגייסו, זה קודם כל, רק שנייה אחת, תתנו להם לצאת. נכנס לצבא, הופך להיות ציוני. אנחנו חייבים ולכן אנחנו חייבים לגייס אותם לצבא. הצבא הוא לא רק מכשיר להגן על גבולות המדינה. הצבא יש לו גם תפקיד חברתי, הוא שכח את זה דרך אגב, אבל יש לו תפקיד כזה. והצבא בקטע הזה מתנער מהאחריות שלו. אני אומר את זה בכאב רב, אני חלק מהצבא הזה, אבל כשהצבא גורר את הרגליים, צריך להגיד את זה. והצבא עכשיו מדבר, כן, אני יכול לגייס רק 3,000. למה? לילדים שלנו אתם אומרים שאתם יכולים לגייס רק 3,000? מה זה השטות הזאת? אתם תגייסו את כולם. ואז הצבא בא ואומר, כן, יש לי פטנט. בוא נקים חטיבה חרדית. רבותיי, אם אנחנו נקים את החטיבה החרדית הזאת, זה יהיה נצח יהודה על סטרואידים. מפקד החטיבה לא יהיה עם אחת. מפקד החטיבה יהיה הרב של החטיבה. אנחנו צריכים לגייס את החרדים, בדיוק כמו שמגייסים את הילדים שלנו. ואז הם אומרים לנו, תשמעו, המסגרת לא מתאימה לנו. למה לי ילדים בגיל 18? אני יותר גרוע מזה. כל פעם שהם אומרים לי את זה, אני מאוד כועס. אני מאוד כועס, כי בסוף אנחנו צבא של יהודים. והם אומרים לי, תשמע, אנחנו לא יכולים לשמר את אורח החיים החרדי שלי, ואני רוצה פה להגיד דברים בשם אומרם, את מה שאמרה פעם הילד. באושוויץ אנשים הצליחו לשמור על החרדיות שלכם, אז בצבא של יהודים אתם לא מצליחים? תתביישו לכם. זה הדבר שמרגיז אותי באמת. אין עם מי לדבר שם, אין עם מי לדבר. לסגור את השיבר. לכן, מה שאני בא ואני אומר, הנושא הזה של גיוס חרדים, הוא היה פעם, היה ויכוח, הצבא גרר את הרגליים והגיע שהצבא ייכנס לתמונה, הוא לא עושה את זה, אבל מעבר לזה, יש עוד משהו שאנחנו צריכים להבין. הצבא היום, ואני מגיע משם, הצבא צריך עוד 50,000 איש, הוא צריך עוד 2 אוגדות, זה 50,000 איש, אין מאיפה להביא אותם. 67,000 משוחררים. המקום היחיד שאפשר להביא אותם זה מהציבור החרדי. זהו רבותיי. ועכשיו אני אומר, זה לא, כל הזמן אומרים כי השתנה, זה בגלל המלחמה, זה לא קשור למלחמה. גם אחרי המלחמה אנחנו נצטרך את האנשים האלו, כדי שאף פעם לא נגיע עוד פעם למצב שהיה ערב המלחמה. אני רוצה להגיד, ובזה אני אסיים, מה היה פה, מה היה ב7 לאוקטובר בצפון? אנשים לא יודעים את זה. מי שהציל את הצפון זה צבא העם. צבא העם זה לא הסדירים, צבא העם זה חיילי המילואים שלנו. התפקיד של הסדיר זה להחזיק 24 שעות ולשלוח לנו לוחמים מיומנים, וב7 לאוקטובר הם גם בעצמם אומרים את זה, הם לא עמדו במשימה הראשונה, אפילו לא 24 שעות, גם לא שעה. המילואימניקים, מה שקרה בצפון זה ככה, החיזבאללה הבין, כשהוא הבין מה קרה, הוא נתן פקודה לאנשים שלו להיערך ליציאה לכיבוש הגליל. הוא פשוט הפעיל את התוכנית. זה לוקח להם 48 שעות להפעיל את התוכנית הזאת. ואז קרה משהו שבספר דברי ימי הצבא מעולם לא קרה. בהיסטוריה האנושית הצבאית מעולם לא קרה. כשב8 לאוקטובר התצפיתנים של חיזבאללה הרימו משקפת, הם גילו אוגדה שלמה שלא הייתה שם יום קודם. לא סתם אוגדה שלמה, אוגדה עם רצח בעיניים. המילואימניקים, יש לנו מערך איך מגייסים אותנו, לא ניכנס לכל הפרטים, הכל קרס. יש לי 20 קצינים תחתיי, אני גייסתי את האנשים שלי במילה אחת בוואטסאפ, תגיעו. שעתיים אחרי זה כבר הרמנו את המערכות. זה אנשים, יש אוטובוסים שאמורים לקחת אותם, שום דבר. כולם
אני מדבר על האוגדה שלי, כולם, אני מדבר עשרות אלפי אנשים, עלו על המכוניות ונסעו, לא חיכו. בלילה, הכוחות הראשונים, בלילה של 7 לאוקטובר, הכוחות הראשונים כבר עלו לקו לתפוס עמדות, וב8 לחודש עם רצח בעיניים, הם כבר שכבו שם. אנחנו עשינו את שלנו, אבל עכשיו צריך להסתכל לטווח הארוך. צה"ל, בצפון, אני מדבר על הצפון כי את זה אני מכיר, המצב שהיה שם עם החיזבאללה, ב6 לאוקטובר היו פולשים אלינו, אני הולך להגיד משפט קשה, הם היו נכנסים במצעד, ככה, נוסעים בשיירה ועם הזמבורות סופרים. כי אני אומר לכם, כמעט ולא היה מי שיעצור אותם. ואחרי קו המגע, לא היה מי שיעצור אותם. המצב הזה היום הוא לא קיים. הוא לא קיים כי יש אנשי מילואים שעושים חודשיים. כולנו מבינים שזה לא sustainable. שאנחנו צריכים עוד אנשים. האנשים האלה יבואו מהמגזר החרדי, זה כבר לא nice to have, זה כבר necessity. הסיפור הזה של ההשתמטות שלהם הוא נגמר. כן, אני אגיד את זה בשפה שלהם, חברים, גיינטיק דימייסה, נגמר. זהו זה. אתם כולכם, אם אתם רוצים בטוב סבבה, ואם לא, אז אנחנו נפעיל כנגדכם סנקציות. אתם בטוב או ברע, אתם תגיעו, נקודה, סוף. תודה רבה.